אני רגוע, אתם סתם תופסים אותי, אני לא עשיתי כלום. אני לא עשיתי כלום. אתה לא, אתה לא. אני רוצה את השם שלו. אני רוצה את הפרטים שלו. אתה שוטר, אתה לא על הדעת פה. אני רוצה את השם שלו. אל תיגעו בו. אל תיגעו בו. תרפה ממנו. אף אחד מכם לא שוטר. אף אחד מכם לא שוטר.